להיכנס למישהו לחצר? בטח שזה השגת גבול. אז מה תעשי? תזמיני יחידת חילוץ? ומי ישלם? אפשר לבדוק אם זו הוצאה מוכרת. תוכלי לקבל חזרה חצי. תני לי לבדוק ואני כבר חוזר אלייך. יאללה, ביי. החזרים על חילוץ כלבים? לא ידוע לי. תגיד, מה קורה איתך בימים אלה? מימון פרויקטים. אתה מחפש איזה משקיע? מה קורה איש? כן, אני בקריפטונייט, לא קראת? עזוב אותך משטויות, אני יושב עכשיו עם ניר פלד, זה שעבד איתו באקסלנס. אני לא יודע, אולי הוא יוכל לעזור לך. קח אותו. ניר, יש איזה הדבקה בדרך משהו? נפלו המחשבים? מה אתה אומר? שמע, יש לי איזה מישהו מצוין בשבילך. למחשבים אני יכול לשלוח לך כוח חילוץ, כן? אבל בעניין הכלב... תשמע, מטורף כאן בחנות, אין מצב שאני שולחת לך עובד. אולי פשוט תדברו עם השכן וזהו. אתה יודע מה? אני מכירה מרצה בלימודי משפחה שמתמחה בגישור. בוא אני אתן לך את הטלפון שלה. גישור עם בעלי חיים? זה עוד לא עשיתי. אבל נראה לי שיצא ספר חדש בנושא. הספר מושאל לסטודנטית תואר שני בייעוץ ארגוני. מה להחזיר? אבל רק אתמול לקחתי. תגידי, מה אמרת שכתוב על הדלת שלו? דון ויקטור. תני לי שנייה. לא מצטער מקודם, הייתי גמור לגמרי. למה לא אמרת שאת מכירה את שלי? מי זאת שלי? זאת שהתקשרה מקודם. חמודה. כן. שלך? לא. מה אני אמורה לעשות איתה עכשיו? יש לי רעיון. כן, תוכנית טלוויזיה בענייני אימוץ כלבים. נשמע לי קצת הזוי. אני דווקא מציע לך ללכת לכל הקמפוס. ערב טוב, אתם על ארגזים כאן ברדיו כל הקמפוס 106 FM. אני שלומית רוזנטל, והערב באולפן אורחים מאוד מיוחדים. אלן פיץ, אלן דון ויקטור. ערב טוב. אתם אף פעם לא יכולים לדעת לאן הלימודים ייקחו אתכם, אבל תמיד טוב לדעת ש-25,000 בוגרים של המסלול האקדמי המכללה למינהל יהיו שם בשבילכם. המסלול האקדמי המכללה למינהל. אל תשתלב, תוביל.